מסקרת תקופת המחנות בליכוד, שהיא נכחדה בתקופת נתניהו, אבל הרבה שנים היו מחנות, אתה זוכר, שמיר ארנס, דוד לוי, אז יכול להיות שהליכוד נכנס לתקופה חדשה, הוא יצטרך להכניס דם חדש, ולבחור אולי, אני לא חושבת שיהיה מחליף זמני, כפי שהיה עם אריק שרון, אלא יכול להיות בתקופה של חצי שנה, יהיו פריימריז, להבנתי, נתניהו כן בוחש בזה, האיש שלו, האופרייטור שלו, היה ונשאר, אנחנו רואים פה את יריב לוין, זה האיש שנתניהו היה רוצה שיקח אחריו את הליכוד, אולי באופן זמני, אבל אנחנו כרגע נמצאים בזמן הכי רגיש של האירוע הזה, האם באמת, בסופו של דבר, הוויכוח הוא על קלון, לא קלון, בכמה זמן נתניהו יורחק, מה יקרה בסופו של דבר עם הדבר הזה? אם זה עם קלון, נתניהו הולך לשבע שנים, כמובן זה סוף עידן נתניהו, זה חוסם לו את הדרך. אני שוב אומר, צריך לחכות ולראות. כן, אבל אני רוצה לשאול אותך, ברשותך תיאורטית, הבעיה שלך בעסקת הטיעון היא הקלון, ולא ההודעה של ראש ממשלת ישראל לשעבר, בכך שהוא עבר עבירות פליליות? שמע, האירוע של עבר עבירות פליליות, הוא מצחיק הרי את כולם. גם את אלה שבאמת רוצים שנתניהו ילך, מהסיבה שהם פשוט לא אנשי ימין, הם גם יודעים שלהגיד שהוא עשה עבירה פלילית, בתיקים שמייחסים לו, זה אבסורד אחד גדול. אבל על זה, הוא חותם, חבר הכנסת זוהר. אני מבין, אבל אמרתי לך, יש דבר כזה שנקרא עינוי דין, יש דבר כזה שנקרא תקשורת עוינת, יש דבר כזה שנקרא הוצאות משפט במיליונים, ואפילו יכול להיות בעשרות מיליונים. וכל הדברים הללו יכולים להיחסך כתוצאה מאיזשהו אקט מסוים שעושים אותו, גם אם הוא משקף מציאות או לא משקף מציאות. אבל אני אומר לך שאת כל מה שאני ראיתי בשנים האחרונות, בכל מה שקשור למשפט של נתניהו, הציבור הישראלי יודע שנגרם לו עוול נורא, והוא עוול מיותר, וצריך לעשות סוף לסאגה הזו. אולי הוא היה צריך להקשיב לעורך דין שלו עוד לפני שנים, שהוא היה צריך לחתום על עסקת טיעון, אבל זה כבר מים מתחת לגשר. לא בהכרח, אני חושב שכל דבר שקורה הוא קורה בזמנו, וגם במקרה הזה אני עדיין לא יודע אם נתניהו יחתום או לא, ויכול להיות שהוא גם לא יחתום, ולכן צריך להמתין. עורך הדין ויינרוט הוא זה שכיוונתי אליו, הוא זה שהמליץ לו, אבל ברשותך אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה. שני חברי כנסת, אוחנה ורגב, מצהירים שהם מוכנים להנהיג את הליכוד. זה הפתיע אותך? אני מציע לכולם, ללא יוצא מן הכלל, להמתין בסבלנות, ולא לקפוץ ולמהר בהכרזות. צריך להמתין, לראות מה נתניהו עושה, לאחר שההחלטה שנתניהו תתקבל באופן סופי, כולנו נצטרך לקבל החלטה איך מתקדמים מכאן, בין אם הוא חותם או בין אם הוא לא חותם. ולכן אני אומר, כל החיפזון הזה הוא מן השטן. סבלנות היא שם המשחק בסיטואציה שלך. כן. בוקר טוב. ראשית אני מבקש להתייחס לאירוע חמור בטקסס. אחרי לילה מלא דאגה יש לנו תחושת הקלה עצומה. בני ערובה בבית הכנסת בית ישראל בקולוויל טקסס בעזרת השם שוחררו. אני רוצה להודות לכל מי שהביאו לתוצאה הזאת בארצות הברית ולחזק מכאן את הקהילה היהודית בטקסס ובארצות הברית כולה שבשנים האחרונות מתמודדת עם אנטישמיות גואה ותחושת חוסר ביטחון בסיסית. אלה רגעים של ערבות הדדית, ואנחנו כמשפחה אחת עם אחינו היהודים בתפוצות, כפי שהם עומדים לצידנו בעת צרה. This morning I received the good news that the hostages and congregation Beit Israel in Colville, Texas have been rescued. I want to thank the law enforcement agencies for their swift response and courageous action that brought the hostages home safely to their loved ones. This event is a stark reminder that the dark forces of anti-Semitism still exist. We must and we will fight it.
To the Jewish community in the U.S. and diaspora Jewry around the world, I say, you are not alone. We're one family and we stand strong and united together. בחזרה לארץ לאומיקרון. אנחנו נכנסים בימים אלה לעין הסערה, לימים המורכבים ביותר בגל הזה. האומיקרון כבר הגיע כמעט לכל בית ורבים מאיתנו, כולל שרים בממשלה, כבר מאומתים. אנחנו בממשלה נערכנו היטב לרגע הזה, וממשיכים לפעול ולנהל מקרוב את הימים המורכבים האלה, במטרה לשמור על תפקוד מערכת הבריאות ועל כלכלת ישראל ככל האפשר. אני שמח לבשר הבוקר שעד סוף השבוע יגיע לארץ עוד משלוח משמעותי של מנות תרופה של פייזר. אני מבקש להודות למנכ״ל פייזר, ידידי אלברט בורלה, על הסיוע. בנוסף, כבר מעל 500,000 מבוגרים התחסנו בחיסון הרביעי. זה הישג אדיר. זה המספר הגבוה ביותר בעולם, ומדינת ישראל מחסנת את אזרחיה הפגיעים ביותר. תמשיכו להגיע. אנחנו הבטחנו את הגעתם של מיליוני בדיקות אנטיגן נוספות. אנחנו מגינים על בתי אבות בצורה הכי אדוקה שאפשר. אנחנו דואגים שמבודדים לא ישלמו מחיר כלכלי על הבידוד, ודואגים למי שנפגעו באופן ישיר מהמצב. אני יודע שאלה שבועות קשים. אנחנו נצלח אותם יחד בדיוק כפי שצלחנו את הדלטה. זה לא יימשך לנצח. חברים, זאת ממשלה של עשייה ששמה את אזרחי ישראל במרכז. רק עכשיו בישיבת הממשלה הנוכחית אנחנו מסירים חסמים של בירוקרטיה ורגולציה שמעכבים צמיחת עסקים. היום אנחנו נעביר 110 מיליון שקלים לשימור ולטיפוח הכותל המערבי. היום אנחנו נקבל החלטה של השקעה של 500,000,000 שקלים בבית שמש, במיוחד בעיר הוותיקה, עיר עם אוכלוסייה מגוונת שקולטת עלייה ומתמודדת עם הרבה אתגרים. האחריות שלנו להושיט ליד ולעזור. הממשלה שלנו לא מצביעה על בעיות, היא ניגשת לפתור אותן. לכן, לכל הפרשנים הפוליטיים למיניהם, לצד כל הגרפים והתרחישים, תנוח דעתכם. ממשלת ישראל עובדת וממשיכה לעבוד בעבודה שקטה וטובה שנעשית יום אחרי יום למען אזרחי ישראל. תודה רבה. כולנו אנחנו מלאי שמחה שהאירוע יסתיים כפי שהוא יסתיים. אתגר לגדול לפנינו, לראות האם הרוח הזו של הערבות ההדדית והדאגה יכולה לעמוד לנו לא רק בעת רגעים של אסון שמדפק בדלת, אלא גם בשעה שאנחנו מנהלים ויכוחים נוקבים בימי שגרה. הלוואי ו אנשים יהיו מסוגלים לאחוז במידה הזו של דאגה כנה לטובתם של אחים ואחיות, גם בשעה שישנו ויכוח משמעותי ומהותי. וזאת תזכורת לכולנו שבסופו של דבר ישנו איזשהו גורל משותף שכל בני ובנות העם היהודי על גווניהם, זרמיהם והשקפותיהם השונים והשונות זה מזה, ישנו גורל משותף שאנחנו כולנו מתמודדים איתו. אז באמת ברכות לרב צ'רלי סיטרון ווקר, לחברי קהילתו. אני אציין לטובה את שר החוץ, את השר לענייני תפוצות, ששניהם היו בקשר רציף עם מנהיגות התנועה הרפורמית אתמול בלילה בצפון אמריקה. לשכת ראש הממשלה עקבה מקרוב אחרי הנעשה, ואני באמת חושב שזה יום של הנחת רווחה גדולה לכולנו, בצד דאגה עמוקה ממגמות שאנחנו רואים
בצפון אמריקה, במקומות רבים ברחבי העולם, אין קהילה יהודית שחסינה מפני השנאה, מפני פגעי הרעים של האנטישמיות. אנחנו נותנים לאזרחים את כל הכלים מול האומיקרון. חיסונים, כולל חיסון רביעי, תרופות חדישות, ועכשיו גם הגדלנו את המלאי, ובדיקות בהיקף עצום. אני קורא לציבור להשתמש בכלים האלה, ואני פונה באמת לצעירות ולצעירים, כשאתם מתחסנים ונבדקים, אתם שומרים על עצמכם, ואתם שומרים על הציבור המבוגר ממחלה קשה. כל בדיקה וכל חיסון, מונעים הדבקה ומצילים חיים. והנתונים שלנו מראים ש-90% ומעלה של העצורים שנכנסים הם לא מחוסנים, ובוודאי היציאה החוצה. ואתה שאלת קודם, אדוני יושב ראש, לגבי הנושא של התייחדויות, אין לנו שום ספק בנתונים שלנו שהווקטור הזה של הוצאת עצורים לבתי משפט הוא גבוה על אין ארוך מכל שאר הווקטורים, והוא משפיע באופן ברור על מידת התחלואה, וככל שנדע לעצור את הוקטור הזה, או לפחות להשתמש באמצעים שונים, והעליתם פה את הסוגיה של הגעת שופטים, ויש גם בוודאי אמצעים של ויעודים חזותיים, ככל שנדע להשתמש בזה באופן מושכל יותר, אנחנו נצליח למנוע את התחלואה בשירות בתי הסוהר. וזה ברור לחלוטין בוודאי היום אחרי שנתיים, וזה ברור לנו, וזה ברור לאנשי משרד הבריאות, שגם הם נמצאים פה בדיון, וזה גם מתחבר לעובדה שאנחנו לא עושים שום צעד שלא זוכה לתמיכת משרד הבריאות. זאת אומרת, יש פה את כל הגופים המקצועיים שאתם הזכרתם, שיושבים ביחד ומבצעים את כל הפעילות על מנת לשמור על זכויות האסירים מצד אחד, ולהבטיח את בריאותם מהצד השני. ונדמה לי שאנחנו גם הוכחנו את זה, שברגע שהגלים האלה ירדו, אנחנו החזרנו את המצב לקדמותו מהר מאוד. אנחנו לא מתאהבים בחבילת ההגבלות שיצרנו, אנחנו יודעים למתן אותה ואנחנו יודעים להפסיק אותה בהתאם לגובה האש שקיימת גם בקהילה וגם אצלנו. עכשיו בהקשר למהירות, אני שמעתי פה את הדיון על המהירות ועל הדחיפות. אני לא יודע כמה זמן לוקח בטכנולוגיה הזאת שאתם דיברתם עליה, אבל אני רוצה לומר שאנחנו בכל יום, ואני אומר לך, אדוני היושב ראש, אנחנו עם אפילו ביציאה ביום חמישי שישי האחרון, היינו באזור של 80 אסירים מאומתים, אנחנו בחזרה מסוף שבוע עם 114-120 אסירים מאומתים. זאת אומרת, יש פה קפיצות משמעותיות ביותר בכל יום כזה. נחם בגין ויצחק רבין לא תמיד הסכימו אחד עם השני, וידעו ויכוחים מרים מאוד ומחלוקות אידיאולוגיות קשות מאוד, אבל גם בוויכוחים הקשים ביותר שלהם הם לא קיללו, לא ביזו את השיח ולא דרדרו את תרבות הדיון. חשוב מכל, הם עשו הכל על מנת למנוע פילוג, שנאה ומלחמות אזרחים במדינת ישראל. כולנו חטאנו, כל באי הבית הזה. תראו, אני גדלתי לא רחוק מפה, בשכונת הפחים. מי שעומד במרפסות המליאה ועדות יכול לראות אותה היום עם שכונה עם רעפים בצבע אדום. הוריי לחמו באצל. אמא שלי הבריחה כלי נשק והצליחה לברוח מהבריטים. אבל אבא שלי נתפס וישב שנתיים בכלא בלטרון. גדלתי בבית ביתרי על מורשתו של ז'בוטינסקי, בית בו הריצו את מנחם בגין. לא אשקר לכם, החיים לא היו פשוטים בכלל למי שתמך במחנה הפוליטי שלא היה בשלטון. אבל למרות זאת, לא סננו,
לא קיללנו והממלכתיות הייתה לחם חוקנו. מדינת ישראל, כך חינכו אותנו, הייתה מעל הכל. שהוא יום, הוא יום ההולדת של הכנסת, זה היום שבו מציינים באמת כל שנה את כינונה של הכנסת, וגם אנחנו נציין את זה יותר מאוחר במליאת הכנסת. סליחה, זה לא קורונה. זה לא מדבק בזום. לפחות ככל שידוע לי בינתיים. אבל באמת אני חושבת שזה אך מתאים שהוועדה הזו, ועדת הפנים והגנת הסביבה, שהיא ועדת האם שלנו, של המשרד להגנת הסביבה, תערוך את הדיון החשוב הזה ביום, ביום המיוחד הזה, ותציין את היום שבו אנחנו חוגגים את הטבע, את האילנות, את הסביבה, את הצומח, את החי. ארבעה אין נמנעים, אני קובע כי הצעת החוק לא התקבלה. אנחנו עוברים לנושא הבא על סדר היום. חברי הכנסת, חבר מקלי, אתה בקריאה שנייה. אנחנו עוברים לנושא הבא על סדר היום, הצעת חוק שירות לאומי. חברי הכנסת, נא לשבת. חברי הכנסת, סדרנים, אנא תעזרו לי להושיב את חברי הכנסת. כפי שישמרו על כל החרדים. חברי הכנסת, אנא שבו במקומותיכם. אתה תסתרפי, זה לא עניין שלך בכלל. לא עניין שלך. חברי הכנסת, אנא שבו במקומותיכם. חברי הכנסת, לא יכול להמשיך כך. אנא, תפסו את מקומותיכם, שבו בבקשה. חבר הכנסת אשר, חברי הכנסת, אנא, שבו במקומות. חבר הכנסת גדי יברקן, בבקשה. עמיתיי חברי הכנסת וחברות הכנסת, אני רוצה לברך את חברת הכנסת ממרץ ג'ידא רינאוי זועבי על עמדתה האיתנה, הצודקת, הערכית, בלהצביע נגד חוק הגיוס. מגיע לה מילת הערכה. אני גם שמעתי אותה מה היא אמרה כשהצביעה נגד. אמרה בגלל הנגב. גם עמדה ערכית. יחד עם זאת, זה לא מספיק. ואני, צר לי, אמנם אני משמיע את זה לבד, אני יודע, בבית הזה, לפחות 50% מחברי הכנסת, אומרים לי, אדוני, אתה צודק, אבל אנחנו מפחדים לדבר. איך הגענו למצב כזה, שדווקא היום, ביום הזה, יום חגה של הכנסת, ט"ו בשבט, ואנחנו הולכים לדבר גם על זה, אני חושב שהכנסת מועלת בתפקידה,
אין כאן פיקוח רציני על החלטות הממשלה. יש כאן החלטה של צד אחד בצד אחד. כמעט, הכל עובר פה במין איזה שרבול, כמעט במאת אחוזים, כמעט מתקיים דיון, בוודאי, אבל באמת לא דיון אמיתי. והביקורת שלי כרגע לא רק עלינו, אלא גם על התקשורת, שמרגע שהממשלה הזאת קמה, התקשורת הפסנה את היושרה והאינטגריטי שלה, ונכנסה לבידוד מרצון, וכמעט לא מפתחים על זה. ולכן אדוני, יש לבטל את המדיניות הזו ולהציע מדיניות חלופה, בוודאי את התו הירוק. השעת חירום שאנחנו נמצאים בה, לא בהכרח שעת חירום כי הממשלה החליטה. הנתונים מראים אחרת. תודה. תודה רבה. ואתמול בלילה, כמוך עידית, גם אני הייתי עסוקה מ-10 בלילה וצפונה, כולל עם טל ברגמן, שאני חייבת להגיד לה תודה, כי בשעות לא שעות היא עבדה והודיעה לי באמת שהמחלקה לא תיסגר. אבל חשוב לי כן לדבר על הנושא הזה בצורה מאוד ברורה, ואולי פרופסור וייס יתייחס לזה. עצם העובדה שהמחשבה הראשונה זה לסגור מחלקת ילדים ונוער פסיכיאטרית, לצורך, ככל שאני קראתי את זה, ושוב תודה גם לדקלה אהרון שופרן ולענבר קוויזר שהעלו את הנושא, לטובת מחלקת יולדות קורונה, אז את יודעת מה, לא נעים לי להגיד את זה, עידית, אבל כנראה שגם הכלכלה ומה משתלם להחזיק, כנראה זה מה שקובע בסופו של דבר, כי יולדות, כולנו יודעים כמה זה עולה כל יום אשפוז, וכמה עולה מחלקת, כמה עולה יום אשפוז לילדים ונוער. צהריים טובים לכולם. הבטחנו לקיים ולבצע שורה משמעותית של רפורמות, של שינויים במערכת המשפט, ואנחנו מקיימים. היום פורסם חוק יסוד, תזכיר חוק יסוד זכויות בחקירה במשפט פלילי. הושקעה עבודה אדירה בתזכיר הרחב, רחב ההיקף הזה, עבודה של כחצי שנה, ואנחנו נביא לכנסת, קודם כל לממשלה ואחר כך לכנסת, בעוד כחודש ימים, חוק יסוד ראשון מזה 30 שנה שעוסק בזכויות האזרח ומעגן את זכויות היסוד של האזרח בהליכי חקירה ובמשפט, את זכות ההיוועצות בעורך הדין, את זכות הייצוג, את חזקת החפות, את הזכות להליך הוגן, זכויות שקיימות בחוקות של המדינות המתקדמות בעולם. בחוק הזה, בחוק היסוד הזה, תהיה גם התייחסות והגנה גם למעמד של נפגעי האווירה, והוא יהיה יצירה מאוד רחבה, ואני חושב שזאת בשורה גדולה מאוד, מהלך גדול מאוד שאנחנו עושים, שלא בוצע, לצערי לא בוצע קודם לכן, היה צריך להתבצע מזמן. אנחנו התחייבנו לבוחר שנעשה את זה, כללנו את זה גם במסגרת ההסכמים שעל בסיסם קמה הממשלה. מהלך השני שהתקדמנו בו היום, התחיל הדיון בוועדת החוקה, חוק ומשפט של הכנסת, בהכנת החוק להגבלת כהונה לקריאה שנייה ולקריאה שלישית. יושב ראש ועדת החוקה הבטיח בדיון שאנחנו נשלים את החקיקה הזאת במושב הזה. ואותו דבר שהבטחנו לבוחר של כהונה כראש ממשלה 8 שנים לכל היותר, אנחנו נבצע אותו, ואנחנו נבצע אותו כבר במושב הזה. אנחנו מתכוונים, כך כמו בכל שבוע, להתקדם עם ביצוע התוכניות שלנו לעם ישראל, למדינת ישראל, וכך אנחנו עושים. תודה רבה. ט"ו בשבט, חברות וחברים, חג לאילנות ויום הולדת לכנסת. אז הכנסת מתחדשת, קיבלה ליום ההולדת מזכיר חדש, וזאת הזדמנות להרים למזכירת הכנסת היוצאת ירדנה מלר, שאין כמוה בחוכמה, במחויבות, בתבונה ובהדר, שהיא הדוגמה היומיומית לאיך הכנסת צריכה להתנהל. וט"ו בשבט, אם אתם זוכרות וזוכרים, היה היום שבו היו מביאים לנו את קופת קק"ל, והיינו כולנו אוספות ואוספים ותורמות ותורמים כסף לטובת פיתוח הארץ ומדינת ישראל, ואילו היום אזרחיות ואזרחי ישראל מתבקשים לתרום לטובת נאשם בפלילים שעומד למשפט, ויש שמועות וספקולציות על הסדר טיעון לכאורה שיהיה או לא יהיה איתו. ובכן, לשאלתכם, אנחנו מאמינות ומאמינים שהצדק צריך להיעשות ולהיראות. ודאי כשמדובר באנשי ציבור שהעבירות שמיוחסות להם נעשו לכאורה במהלך
כהונתם. בוודאי כשמדובר במקרה שהוא כל כך כל כך ארוך ונמשך, וכולל מתקפות נגד כל מוסדות המדינה, שומרות ושומרי הסף ומוסדות שלטון החוק. בוודאי כשלשני חלקי העם, אם תרצו, יש משמעות מאוד מאוד גדולה לתהליך הזה. אז הצדק צריך להיעשות ולהיראות. אבל בכל מקרה, וחשוב יותר, תנוח דעתכם. הממשלה הזאת תמשיך לעשות את העבודה הטובה והחשובה שהיא עושה למען אזרחיות ואזרחי ישראל, בלי שום קשר להתפתחויות האלה. הממשלה הזאת, יחד עם מפלגת העבודה, שתמשיך לפעול למען יציבות הממשלה והקואליציה הזאת, הן אמנם עוד לא הממשלה שמפלגת העבודה מקימה, אבל היא הממשלה שהיא ממשלה חשובה ונכונה למדינת ישראל ולחברה הישראלית בתקופה הזאת. תודה רבה. השר יאיר לפיד נמצא פה, ראש הממשלה החלופי, כי כשהוא שירת בעיתון במחנה, אני הייתי עורך עיתון המחנה החרדי, כך שיש לנו אותו רמת שירות בצבא בעניין הזה. אבל כולם מדברים על הגיוס. מאוד מוכשר, בואו לא... מי? אני לא מזלזל ברגע אחד מהשירות העיתונאי והאנושי והממשלתי והשלטוני. כשמדברים על גיוס לצבא, אני רוצה לגלות לכולם, לכל הצופים בעיקר, מדברים על שירות בצבא ומתכוונים על כור היתוך. וזה כל הבעיה. מזמן נחצו הקווים האדומים והוסרו כל המגבלות. גידופים, שידע הבית הזה מדי פעם כמעט מתחילתו, הפכו לעניין שבשגרה. כללים שהיו נהוגים בה עשרות שנים, נמחקו כלא היו. במחי יד וללא עיני עפעף התקיימו כאן, אגב רק לאחרונה, ממש לפני שבועיים, שלושה, דיונים בניגוד מוחלט לעמדת הייעוץ המשפטי. לא שהוא חזות הכל הייעוץ המשפטי, ממש לא. אבל דברים שהיו אסורים ומוסכמים נפרצו. ייצוג האופוזיציה בוועדות על פי גודלה של הסיעה, אחרי 73 שנים, לא קיים עוד. האם השיח הציבורי, אדוני היושב ראש, חברות וחברי הכנסת, הושפע מאיתנו, או שאנחנו מושפעים מן השיח הציבורי? זאת שאלה. זו שאלה שיש עליה מחלוקת בתשובה, אבל התשובה היא צריכה להיות ברורה וגם חדה. הבית הזה, האולם הזה ביתר סט, וגם ועדות הכנסת, חייב להוביל את השינוי בשיח האלים שהשתלט על מדינתנו. ודאי שבהשפעת הרשתות החברתיות, ובעיקר הרשת החברתית המכונה טוויטר, וההידרדרות בשיאה. ואני אומר לכם כאן היום, עוד לא מאוחר לעצור. אין שוויון בצבא, אין דבר כזה שוויון בצבא. אלה שמשרתים בגולני, הם לא שווים לאלה שמשרתים בקריה. עזוב רגע את הנושא של החרדים. זה ברור שאין שוויון. ואת הדבר הזה צריך לפתור אולי בדרך של צבא, צבא של צבא שכיר, שאנשים יתנדבו לצבא הזה, ויש לנו את האפשרויות לעשות את זה, אם אנחנו נשב על זה בשקט, ונראה מאיפה מביאים את התקציב. תודה רבה. תודה רבה, חבר. בתקופה האחרונה, בשנים האחרונות פה בבית הזה, ומפה התגלגל לעם, רוח של מחלוקות לא לשם שמיים. לא לשם שמיים זה, במילה אחת, סתם. סתם. מחלוקת על כלום. שנאה אוטומטית, עמדות אוטומטיות. העמדות בכלל נקבעות לפי הצדדים ולא הפוך. יכול שאדם מסוים, איש פוליטי מסוים, מנהיג פוליטי, יגיד ככה, אז כולם יגידו ככה, א', ואם אחר כך הוא משנה לב', אז כולם יגידו מה פתאום, ב', על אותו נושא. האם ראוי לשבת עם רע"מ בממשלה? כשמישהו אומר כן, ראוי, זה הסכמי אברהם, אז כולם אומרים כן, זה כמו הסכמי אברהם רק בבית. ואז ברגע שאותו דמות מחליטה שזה לא טוב, אבל משנים כל הצייצנים, מה פתאום? מה שאמרנו אתמול לא רלוונטי, כי הוא אמר הפוך. זאת לא מחלוקת לשם שמיים. מחלוקת שלא לשם שמיים היא צעקות של שנאה, נטולות, יסוד. הפצת כיתוב. מה שבסוף מביא לשיפור.
אנחנו הרי יודעים שהמדינה הזאת, כשכבר ויתרה על הרעיון הדמוקרטי והפכה למדינה פסאודו-דיקטטורית לכל דבר, והחליטה להתעלל באהוב העם, מר בנימין נתניהו, בכל דרך אפשרית, כולל מניעה מזכותו להגן על עצמו במשפט, כדי לרושש אותו עד תום, זה אחרי שהם גם התעללו באשתו, והתעללו בבנו, והתעללו בחפותו, הם מתעללים בו בכל דרך אפשרית. איך אתם יושבים פה בכלל ועושים את עצמכם כאילו אתם מאמינים שאנחנו חיים במדינה דמוקרטית? מתי כבר נוריד את המסכות ואת הפסדה? מתי כבר נאמר את האמת? השמאל חטף את הדמוקרטיה. נגד. עכשיו? קטי שטרית. קטי שטרית. נגד. קטי שטרית נגד. אלעזר. כנסת ישראל עובדת ופעילה, בועטת ותוססת מאי פעם. ואני קורא לחבריי באופוזיציה שלקחו חלק ברוב הפעילות בבית, לקחת חלק פעיל גם בוועדות. המחלוקת בין הקואליציה לאופוזיציה לטעמי אינן כה גדולות. בכוונתי לפתוח בסבב נוסף של מגעים בין הצדדים כדי להגיע לעמק השווה ולסיים את המחלוקת הזו שמעיבה על פעולתה של הכנסת למן הקמתה. פגשתי באופוזיציה מספיק אנשים שרוצים בטובת הבית הזה ופועלים כדי לסיים את הסאגה הזו. אני מאמין שנצליח לגשר על הפערים. קיבלנו פה כמה החלטות שהן חשובות והן מוכיחות את עצמן. קודם כל, מתן חיסון רביעי וגם קדימות בבדיקות PCR. אגב, אני ממליצה לכל מי שמאזין לנו כרגע וצופה בנו, והוא מבוגר, לעשות בדיקה כל שבוע. אני אסביר למה, גם אם אין לכם סימפטומים, ברגע שמגלים את המחלה בשלביה הראשונים עוד לפני שיש סימפטומים, ניתן לתת תרופה שאפקטיבית רק בימים הראשונים של המחלה. ואם תופסים את זה בזמן, התרופה הזו מונעת מחלה ב-90% מהמקרים, מחלה קשה. ולכן זה גם המלצה שאני מעבירה, כל אחד מהמבוגרים יכול לעשות בדיקת PCR או בדיקת אנטיגן, מה שאתם רוצים. שיש האזנות סתר לאזרחים, לא של המשטרה ולא של השב"כ. לכן כל דבר כזה במדינת ישראל צריך אישור של שופט. ולכן במובן הזה, כמו שיש אישור של שופט על האזנות סתר לטלפון רגיל, אותו דבר יש במקרה הזה של השימוש בתוכנה. זה מה שנאמר לי, זה מה שהבנתי, ואני יכול לומר לך, תהילה, שאני הולך באמת לוודא במה שנקרא ברחל ביתך הקטנה, שאכן כך זה מתקיים. אני חושב שביום כזה, בוועדת חוקה, אנחנו חייבים, ולו ברמת ההצהרה, ולבקש לקבוע על זה דיון אולי אפילו דחוף ובהול, בכתבה שהתפרסמה על שימוש המשטרה בכלי הפגסוס של NSO לחדירה לטלפונים, ללא צו של שופט, ללא זה. הדבר הזה הוא מזעזע בעיניי. אני חושב שאנחנו מנהלים פה דיונים באמת יסודיים ומקיפים, ואני רוצה באמת לשבח אותך, אדוני היושב ראש, בהמון המון נושאים שנוגעים לפרטיות,
ולביתם של אנשים, ולכמה אנחנו חודרים להם, לשיקולים שלהם ולפרטיות שלהם, ובדלת האחורית אנחנו מנהלים דיונים גם על פסילת ראיות, כל הנושאים הנורא נורא חשובים, ובלי שום הליך ובלי שום ביקורת ובלי שום בקרה, משטרת ישראל לפי הפרסום חודרת לטלפונים של גם של אנשי ציבור, גם של מנהיגי מחאת הדגלים השחורים. דעתי על על על, על מחאת הדגלים השחורים אני חושב היא מן המפורסמות, ועדיין אני חושב שלפני שחודרים לטלפון של אדם הדבר הזה צריך להיות לא שבעה נקיים אלא 77 נקיים צריכים לשבת לפני דבר כזה, ואני חושב שהאמירה פה צריכה להיות חדה וברורה, ואני הייתי מגיש מכתב, פשוט קראתי את זה בדרך לפה, אז אני לא קראתי את הכתבה, אני מצטרף, לא קראתי את הכתבה, אני כרגע שמעתי על זה ממך ואני רואה את זה. דומני שלא צריך להרחיב בעניין עד כמה הבטן מתהפכת אם הדברים נכונים. אני אומר עוד פעם, אני לא שאלו, ברור, אנחנו לא צריכים לברר ולשמוע, עם השר לביטחון פנים. לפרוטוקול שיאמר, ואני לא יודע אם הם יכחישו את דבריי או לא, אבל אני אומר לכם ידיעה ברורה מרופאים, ישנו נוהל, אני מאוד מקווה שהוא כבר בוטל בשב"ס, כן, שגם נפטרים בבתי חולים שהם אסירים מועברים אזוקים לחברה קדישה. אני אומר את זה מידיעה גם, אז יש כאן אבל זה נשמע לי מופרך, בית חולים לא זז מהמיטה עד שבאים מזהים אותו ובזה מסתיימת עבודת שב"ס. אין מצב עבודת שב"ס מסתיימת בבית החולים לאחר זיהוי. תודה. אין מצב שהוא אזוק עבודת שבת. עד שאתם מגיעים, לזהות אותו. אם הוא נפטר, איך הוא יהיה, על מה הוא יהיה? לא, כשאתם מגיעים. אני אתן לך מה הנועל, עבודת. אני אומר לך לא פעם ולא פעמיים. אוקיי. חברה, הרי הבנו, קיבלנו תשובה. חברת הכנסת גבי לסקי, בבקשה. בתור האחרון. כל הזמן אמרתי, הייתי מאוד עקבי. אני בעד, אבל לעשות... אתה יודע טוב מאוד. אני איתך, אבל אותם מילים שקולות שהופנו כלפי שרי ביטחון בעשר שנים האחרונות, וראש ממשלה בעשר שנים האחרונות, אותם מילים שקולות צריך להתייחס אליהם כאן, כדי שלטענות שאתם מעלים שהן נכונות, יתייחסו בכובד ראש, ולא יראו בהם זדון פוליטי. תודה רבה. ואסור להערב ענייני ארץ ישראל בפוליטיקה. אבל ביקה, מספיק כבר עם האשמות. לא, זה לא... צריך פתרונות. אתם ממשלת שינוי, זה בעניין. צריך פתרונות בנסיבות העניין. חייבים פתרונות. כל יום נבנים שבעה. צביקה, תודה רבה. קטי, קטי, בבקשה. אסור להכניס פוליטיקה לארץ ישראל, אתם נוסעים לשם. אני לא מכיר אותי מספיק, אני אעצור את הדיון אם אני לא אוכל לנהל אותו. אז אם זה מה ש... אני מברך את כוונת הממשלה שעדיין עוד לא יצאה אל הפועל מבחינה, הייתי אומר, רשמית וכולי, אבל את הצהרת הכוונות לשינוי מדיניות הבידודים וקיצור תקופת הבידוד והתאמתה למה שקורה בחלק ממדינות העולם. אני רוצה לומר כאן שבתוך המהלך החשוב הזה של קיצור תקופת הבידוד לנוכח מאפייני האומיקרון, אני חושב שצריך לתת או לבצע עוד צעד אחד קדימה שמתייחס למערכת החינוך. אני רוצה לבוא ולומר שבעיניי המציאות שבה ישנה הבחנה בין קטינים לעניין הבידוד סביב סוגיית החיסון מייצרת קושי פדגוגי, חברתי וערכי מאוד מאוד גדול בתוך מוסדות החינוך. המצב הזה שבו בכיתה אחת נמשכת שגרת לימודים, אבל שגרת הלימודים הזאת שייכת לחלק מהתלמידים ולחלק אחר לא, כשההבחנה היא סביב השאלה מי יתחסן ומי לא, סוגיה שלא נמצאת בהכרעתם של הקטינים אלא בהכרעת ההורים, היא סוגיה או היא סיטואציה מאוד מאוד מורכבת. אסביר. הזרוע האחת היא דה-לגיטימציה הסברתית לנוכחות יהודית בשטחי יוש. זה נעשה באמצעות קמפיין אלימות המתנחלים וקמפיין האפרטהייד, קמפיינים בינלאומיים ענקיים בתקציבי עתק. פה אנחנו מכירים את זה בעיקר דרך בצלם. הזרוע השנייה זה בנייה בשטח. הם בונים לא בשטחי A ו-B, הם בונים בעתודות הקרקע הכי חשובות של מדינת ישראל,
בבקעת הירדן, במדבר יהודה, בכיתור גושי ההתיישבות, בניגוד מוחלט לכל ההסכמים הבינלאומיים, והם עושים את זה בהשקעות אדירות. והדבר השלישי, ולכן נמצאים פה הארגונים האלה, שזה יש דין ובמקום, זה מאבק משפטי, מלחמת חורמה, במפעל ההתיישבות ביהודה ושומרון. שלוש זרועות שבעצם מחתרים, ויש פה ממש מלחמה שמתנהלת נגד מדינת ישראל, שמבקשים לכלוא אותנו בגבולות כביש 6 והחוף. הדרישה שלי מהממשלה הזאת, א', לעצור את המימון הזר, שניים, מחאה מול האיחוד האירופי, מול נורווגיה, נורווגיה באופן ספציפי היא ראש החץ בתוך האיחוד. הדבר השלישי זה המנהל האזרחי שיושב פה וגם מסתכל ומשרת את האג'נדה של האיחוד האירופאי. הוא נאבק קשה מאוד במפעל ההתיישבות ולא עושה דבר וחצי דבר כדי לאכוף את הבנייה האירופית. דבר וחצי דבר, הם ילכו להרוס פרגולה שבנו כמה נערים בכפר אדומים ולמולם בנייה של האיחוד האירופאי על פני כל השטח. הם לא עושים דבר וחצי דבר, הם לא משרתים את מדינת ישראל. ארגון המנהל האזרחי, אני לא יודע אצל מי הוא עובד. הדבר האחרון שאני אגיד, זה עניין הארכיאולוגיה. אסון פוקד את יהודה ושומרון, הפלסטינים עושים אתר אחרי אתר אחרי אתר, אוסמה סעדי לא מכיר היסטוריה, אבל בהר עיבל, כן, מזבח יהושע, מזבח יהושע, ארמונות החשמונאים, מזבח יהושע, ארמונות החשמונאים, האתרים הכי חשובים לעם היהודי, אתרים בעלי חשיבות עולמית אדירה, הולכים ונחרבים ונהרסים. עצרו ילד, קטין, בין 9 שנים, אדוני היושב ראש, אתה היית מפקד משטרה, בין 9 שנים, באו אליו בשעה 3 לפנות בוקר, הוא 10 שעות היה בתחנה, שוחרר, מאז הוא בטראומה, לא מדבר, לא מתפקד. האם, מה זה, זה ביטחון המדינה? אני שואל את הממשלה הזאת ואת שר לביטחון פנים, ואת סגן שר לביטחון פנים, או שזה מה שאמרה איילת שקד, שהפעם אנחנו דיכנו את את ההפגנות בצורה ובאמצעים שלא היו אפילו בממשלה הקודמת. למה היא התכוונה? שמה, הכניסו יחידות ללוחמה בטרור נגד ציבור אזרחים מפגינים? לכן הגדלנו את תקציב סל התרופות וקיבלנו אותו בבסיס התקציב של משרד הבריאות. ההישג החשוב הזה אפשר להרחיב את היריעה לשנים קדימה ולאפשר סבסוד של יותר תרופות וציוד רפואי בטכנולוגיות מתקדמות להרבה יותר אזרחים שזקוקים להם. ההמלצות כוללות רשימה מגוונת ומאוזנת של טכנולוגיות רפואיות חדשות בתחום קידום הבריאות, המניעה, טיפול ושיקום,
זאת מתוך הבנה שגם בתקופה המאתגרת הזאת וגם בחירום צריך להסתכל על כלל צורכי הבריאות ולתת מענה רפואי הולם לכלל תושבי ישראל, גם מה שכמובן לא נוגע לקורונה. ההמלצות כוללות טיפולים חדשים בתחום בריאות הנפש, כמו תרופה חדשה להתמודדות עם דיכאון לחולים שפיתחו תופעות לוואי לתרופות אחרות, וכן פיילוט לבחינה של טכנולוגיה חדשנית של קוצב לטיפול בדיכאון עמיד לכל הטיפולים, כדי שניתן יהיה לטפל בחולים כבר היום, תוך לימוד התוצאות וקבלת החלטה מושכלת בעתיד על אימוץ הטכנולוגיה. בתחום המניעה הושקעו משאבים בהרחבת בדיקות הסקר הגנטיות לפני הריון ולידה, והוקדם גיל מימון בדיקות טרום לידתיות. נבנתה תוכנית רחבה כדי לטפל לקדם את הטיפול בטרשת נפוצה, כך שניתן יהיה לטפל בחולים בטיפולים המתאימים והחדשניים ביותר. זה יהיה משמעותי מאוד למאות ואלפי החולים במחלה הזו. נתח תקציב משמעותי הוקצה להכללה של טיפולים מתקדמים יקרים מאוד שהאזרח לא יכול ולא צריך. תודה אדוני היושב ראש. קודם כל לעניין שנגעת בו, העניין של פגסוס, אז אני אצטרך אז גם אני את ההתייחס איך שאתה רוצה, אתה אדוני השר, אתה העלית אותו, אני לא חשבתי בכלל להתייחס אליו, בסדר גמור אדוני השר, בסדר. יש, אני אגיד פשוט בתמצית, יש פער הייתי אומר בלתי ניתן לגישור בין הטענות שמופיעות בכתבה בכלכליסט לבין הודעות המוסמכות של המשטרה. הרי אנחנו כאן, יזמתי את הדיון כי בסוף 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 מול העיניים שלי ראיתי. תגיד, מה עם המסגן? אי אפשר לסגור אותו? אין, מה הולך כאן? אתם בכוונה רוצים להקפיא אותנו. הוא לא בא לפה, אני לא יכולה. הוא היה פה, הסבא. הוא היה פה, הסבא. אני אגיד לך שיכול להיות שזה טריק של הקואליציה. לא, כי אין, אתה ואני זה שניים, רק עם אחד יכולה להתקזז, מה יקרה אם יכולים כולנו? לא, אני מרגישה נהדר, אני הייתי בתוך מזגן הנחימום והכל היה לי נהדר. אני יצאתי היום מבידוד. זה טריק מה שהולך כאן. אז אתה עכשיו מוגן. אני שואל שאלה לגבי האקספו. הרי בסוף שם ראיתי את ה... מי שחושב שכיסוי, שאמירה של מצוינות מצדיקה את זה, בעיניי חוטא לתפקיד, על גבול לא יכול okay, להיות... אוקיי, עכשיו בוא נשמע איך זה מתורגם okay. עכשיו, אני כבר... דה פקטו בתוך התאגיד, במיוחד לאחר הדוח הזה שהופק והמסקנות שלו. כן. מועצת התאגיד קיימה דיון מקיף בהמלצות וקיבלה החלטה. לגבי חלק מההמלצות היא קיבלה החלטה ליישום ידי, וחלקם... מתבררים בימים, מתבררות בימים אלה על מנת לראות איך מיישמים אותם. תשנה ותמחק את שתיהם. לא, אנחנו נעביר עכשיו הצעת חוק לחופש מהתאגדות. אנשים יתאגדו מרצון תחת מקומות מסוימים ולא בכפייה כמו שהסתדרות. אני חשבתי שאביר קארה נבחר לכנסת בשביל לעבוד בשביל עצמאים, לא בשביל לעבוד נגד השכירים, אבל הוא בוחר לעשות את זה כל הזמן, אז זכותו. אנחנו נראה איך זה ישתלם לו מאוד בבחירות. למה, אתה חושב שההסתדרות עובדת? בכל בית בישראל יש גם עצמאי וגם שכיר, אז אם אתה תדרך על השכירים, בדרך הזו, אתה חושב שההסתדרות עובדת למען השכירים או למען מישהו במדינה? כדאי שתעשה את העבודה שלך. רק היום בבוקר אנחנו רואים שמה שהם עושים בנמל אשדוד זה שביתה. אתה מספר לנו כל הזמן שאתה עולה לראש הממשלה נפתלי בנט ומספר לנו מה אתה אומר לו. אתה שותף של ההסתדרות. אתה שותף של ההסתדרות. למרות איך שאתה נראה, אני אומר לך, למרות איך שאתה נראה בריון גדול, אתה נבחרת בשם העצמאים, ובשם העצמאים אתה לא עושה כלום. חבר כנסת אבוטבול, המטרה שלך היא להוכיח ולנגח ולהשתלח ולהחמיר את השיח החמור ממילא שקורה פה בבית.
כן, אני מדבר על שיח, וחבל שזה כך. חבל שזה כך. אתה מדבר איתי על שיח. אני ממליץ לך בחום. כדאי שלא תתאים. אני ממליץ לך בחום, כמצוות אנשים מעשיים. ואני לא חושב בך שאתה לא אדם מעשי. תראה, תרבות דיבור כזאת, קשה באמת להשיב. אני, אתה יודע, הקשבתי לך גם כשהדברים היו קשים לאוזן, אז תקשיב גם לי גם כשהדברים קשים לאוזן שלך. מי בעיקר אזרחי הערבים הפלסטינים לטובת יהודים? עכשיו, אל תשתקי כבר עם הצרחות הנגולת שלך. תפסיקי בבל את המוח. תפסיקי בבל את המוח. חוץ מלצרוח לא מסוגלת לעשות כלום, לא פה. עכשיו, אני מבקש שהזמן לא יהיה על חשבוני ההפרעות האלה. עכשיו, אותו הדבר פה, כי מהי ההגדרה של פשיעה חקלאית? שריפת שדות בידי מתנחבלים זה לא פשיעה חקלאית. עקירת עצים של פלסטינים זה לא פשיעה חקלאית. גם רצח של גזל שגוזל את האדמות קוראים לך מדינת ישראל. עכשיו אתה מוכן להשתיק את התרנגולת? תתבייש. חברת הכנסת מירב בן ארי, בבקשה תרגיעי. החוק לא ראוי שהיא מפריעה וצורחת. לא ראוי שאתה אומר החקלאים שלך. אמרת לא ראוי. חברת הכנסת מירב בן ארי, בבקשה. עכשיו, זה לא מפתיע שגזען פתולוגי כמו אופיר סופר מעלה את זה, והוא גם לפחות לזכותו יאמר, שהוא אמר דבר אחד אמיתי, שהרציונל היא הציונות. לא מתיימר להיות ראש ממשלה. לא מתיימר. אבל יש אנשים שחושבים כן, אבל אני לא חושב שהוא מבין מה זה ראש ממשלה. הוא מבין מה זה קרבי, הוא ישלח אנשים לקרב כשהוא אף פעם לא שירת, הוא לא מבין מה מדובר. אבל למה רק לוחם? מה? למה חייב להיות לוחם? למה הוא חייב להיות לוחם? היית רופא פעם? הוא שולח אנשים למלחמה. הוא צריך לדעת מה זה. הוא שולח אנשים למלחמה. הוא לא יודע מה זה מלחמה. אף פעם לא שירת שם, לא יודע מה זה. אם הוא היה שלך, אני מבין אותו. הוא לא מבין, לא בכלכלה, לא מבין בקרבי. אז איך הוא יכול להיות ראש הממשלה? לכן, בקיצור, אני לא הולך להאריך כאן. אני חושב שחד משמעי צריך לעשות את הגבלות האלו. תודה רבה. תודה רבה. אם כבר אנחנו בשפה העברית, אז באמת אני חושבת בימים האחרונים על מאיר אריאל בנוגע לשנת שמיטה. שהוא שואל במדרש יונתי, שמיטה כהלכה אתה כבר יודע לעשות, כשאתה רץ לקחת עוד ועוד אדמות. בספק מרמה, בחשד גזל, בחסות חשיכה, בחסינות מושל. הזו גאולה, הזה כבודה, כגנב במחתרת יהודה, ולמי תמכור את צדך בשנת שמיטה? או אולי תתנצר או תתאסלם לשנה. ובפני מי תתאמם שביעית אחר שביעית, בעוד האדמה אשר תחתיך כשבחה נשבט. בעיני מי זה מוצחן? אדמה אתה לוקח, גאולה, לא נותן. עד כאן מאיר אריאל. ובעל פה. תודה. אני מציע שנפתח פינה קבועה, חברים, מעת לעת, שיר. דברי טעם. אל תשאל, בפרודו של הבית הזה. ז'בוטינסקי. רבי צ'רניחובסקי גם. בעל פה בכזה סדר כל הזמן. יפה מאוד. אוקיי, אז אני מבקש. כל יום שאתה יושב בכנסת הזאת, זו בושה למדינה ובושה שנבחרת. אתה צריך מכאן לעבור לפרלמנט ברמאללה, שם המקום שלך. לא, לא. לא תדבר לחקלאי ישראל. שנה עליך שאתה מדבר על האנשים האלה. שם מי אתה בכלל? אלו אנשים שכל החיים מרשימים בשביל המדינה הזאת. אתה יושב פה ורק עושה נזק. אבל אל תדאג, אנחנו בקואליציה ובאופוזיציה לא ניתן יד. אם אתה חושב שחקלאי ישראל, שהם האנשים הכי טובים שיש במדינה הזאת, אתה תקרא להם פושעים, אתה בושה. וברמה האישית אני אגיד לך משהו. יש לי כאן כמה שנים של חקיקה ועבודה פרלמנטרית משותפת. מי אתה שתדבר אליי בצורה כזאת? איך אתה לא מתבייש? שוביניסט, מסוכן. אתה תקרא לי ותגיד לך דרך שלך שיפית את הנגולת הזאת. אתה בושה.
סמי אבו שחאדה, שב. כל מה שאפשר כדי שיום אחד אתה לא תהיה בו. אתה לא תקרא לי ככה. אתה לא תקרא לאף אישה פה. תרנגולת. בושה. מסוגל. שוביניסט. גזען. ושונא ישראל. כל יום שאתה בכנסת הזאת זה בושה. בושה וחרפה. תודה חברת הכנסת מירב בן ארי. אנחנו חברי הכנסת, זה לא ראוי למחוא כפיים. ועם כל שאני מכבד את השר באוצר, חבר הכנסת חמד עמאר, ידידי שהוא עומד פועל ואיש ישר, אבל לא יכול להיות ששר האוצר מאז שהממשלה כוננה לא נמצא פה, לא נמצא בדיונים הכי חשובים, לא היה כאן בתקציב ולא היה כאן בנושא של הצעה לסדר. ועכשיו אנחנו מבקשים ועדת חקירה פרלמנטרית ושר האוצר לא נמצא. אנחנו רוצים להגיד לו מה העם חושב, מה העם מרגיש, מה העם שישמע גם את הדברים האלה. הוא לא נמצא בוועדות ולא נמצא בכנסת והדברים, ועם כל זה שאני מכבדים אותך מאוד, אבל בסופו של דבר הוא שר האוצר. אתה שר באוצר והוא שר האוצר. יושב ראש, שב-25 שניות שנשארו לי, אתה תגיד שמבחינתך מחבלים אינם שהידים ואינם והם לא לוחמי חופש. הם אנשים נאלחים שצריך לפעול נגדם. תודה חברת הכנסת אורית סטרוק. אתה מוכן להגיד? לא, יש לי עוד זמן, יש לי 10 שניות, אני מחכה שתגיד. כן, בבקשה. אני מחכה שאתה תגיד. בבקשה. אתה מוכן להגיד? מה דעתך על המחבלים? בבקשה, יאללה, אנחנו מסיימים. תודה חברת הכנסת אורית סטרוק. אתם חייבים לשמוע את זה. אני מסיים, יש לי 3 דקות. יפה, אני אומר, עשית לראש הממשלה לשעבר, עשית, תודה לך, עשית את מה שאתה צריך לעשות, להתראות, להתראות. זהו, גמר, עידן נגמר. תתרגלו, תתרגלו, תתרגלו להיות אופוזיציה. תתרגלו לעסוק לו במהות, תתרגלו להיות צבועים, תתרגלו להמשיך לצעוק, תתרגלו. לא הרבה יותר מאשר ציון עובר. תחשבו על חיסון שניתן 3 פעמים, למטיבי לכת הוא ניתן 4 פעמים, חיסון שהאפקט שלו קצר מאוד, שהעוצמה שלו היא עוצמה לא מספקת, אנשים נדבקים, מחוסנים, מחוסנים מדביקים, ולכן זה לא חיסון אידיאלי, זה דבר שהוא בסדר, זה במרץ 2020 כנראה זה היה הדבר הטוב והנכון לעשות אותו, אבל עכשיו אני חושב שאנחנו נכנסים כבר לשנה השלישית, למערכה השלישית של קרקס הפנדמיה, וזה שם הספר שכתבתי. אבל אתה יודע, פרופסור שמואל שפירא, אתה יודע, בסופו של דבר גם החיסון, אם היה כזה של המכון הביולוגי, בסופו של דבר גם אנחנו הישראלים היינו מקבלים אותו, ככל הנראה שהוא לא היה מתאים לגל הנוכחי. א', עובדתית, שוב, אני לא רוצה כל כך להשוות, אתה יודע, כל חיסון כבודו במקומו מונח, אבל אני אומר שמידע טרי מאתמול, החיסון מתאים ומפתח נוגדנים מנטרלים לזן האומיקרון. אז זה עובדתית. החיסון של המכון הביולוגי בנוי ופותח בטכנולוגיה אחרת, והטכנולוגיה הזאת היא טכנולוגיה שמספקת כנראה גם לגל האומיקרון. בכל מקרה אני חושב שמה שהיה צריך לעשות במדינת ישראל, ולצערי זה לא נעשה, אחרי ששנתיים אתה מדשדש עם תוצאות רעות, עם מספרי חולים, שיעור חולים הגבוה ביותר בעולם, אני חושב שצריך רגע לעשות פסק זמן כמו שעושים במשחק כדורסל, לעשות פסק זמן קצת יותר ארוך, לטרוף את הקלפים ולחלק אותה מחדש.
אני חושב שהיה צריך למשל לחשוב בזמנו מה היה צריך להיות החיסון השלישי. לדעתי, בלי קשר לאיכות החיסון של פייזר, זה היה צריך להיות חיסון ממשפחה אחרת, כי כך נכון, כך נכון אימונולוגית, לדפוק את הווירוס מזווית אחרת. אני חושב שהיה צריך להחליט מה צריך, אני חושב שגם היום, אני חושב שלא מאוחר מדי, להחליט מה מדיניות החיסונים לשנתיים הקרובות, להחליט מה מדיניות הבידודים, להפסיק לבלבל קצת את האנשים, להפסיק קצת לייסר את העם הזה. עכשיו, מה האסון הגדול בזה שפורצים עם תוכנה מתוחכמת, אוי ואבוי, לטלפון נייד של מישהו, ומאזינים לשיחה שלו שם? מה ההבדל? אז בוא אני אגיד, יש פה שאלה גם משפטית וגם טכנולוגית. קודם כל משפטית, אני חושב שהבהרתי את עמדתי, שתוכנת סייבר התקפי והאזנת סתר הם שני דברים שונים לגמרי, ולקבל אישור לאזנת סתר ולהשתמש בתוכנת סייבר התקפי, בעיניי לא מתחבר. זה אחד. שתיים, וזה קצת בהיבט טכנולוגי, צריך להבין מה אלו התוכנות האלה ומה אלו היכולות האלה. כדי להזין לבן אדם, לשיחות טלפון או לאימיילים או לכל דבר דומה שניתן לקבל לגביו צו משופט בישראל, לא צריך תוכנת סייבר התקפי מתקדמת שנועדה בכלל למלחמה בטרור, במדינות עוינות, בארגונים סופר מתוחכמים. זה לא הסיפור. אני לא רואה גוף ציבורי סביר, שקונה במיליוני דולרים תוכנה מאוד מתקדמת כדי להזין לשיחת טלפון או לאימייל, שיש תוכנות ויכולות לכל הארגונים, כולל הארגונים בישראל, לעשות את זה בצורה הרבה יותר פשוטה, הרבה יותר זולה, והרבה פחות פוגענית. אין לי אלא לחשוב, כשמישהו קונה את המוצר הטוב ביותר והיקר ביותר, ועם היכולות הגבוהות ביותר, זה שהוא רוצה להשתמש בו. ואני חושב שעכשיו הנטל הרי עבר למשטרה להסביר, א', למה היא קנתה את המוצר הזה בשביל לעשות האזנה, אם אכן היא קנתה, והאם באמת היא עשתה בו שימוש רק לצורכי האזנה. אני חולק, ואני רוצה לומר בצורה ברורה, אמירה כזאת היא אמירה פופוליסטית, למרות שאתה סטודנט ואני מכבד אותך, ואתה יושב ראש של 350 אלף, אף אחד לא רוצה ממוצע מתים, המערכת האקדמית, וזה לא בגלל שאנחנו מבוגרים ואתם עדיין צעירים ותוססים. גם אנחנו תוססים ביותר בגרות. אין דבר כזה בכלל. יש נושאים קריטיים על סדר היום. ותאמין לי, גם אני הייתי סטודנט והייתי יותר מהפכני ממה שאתה חושב אולי. ולכן אומר להגיד את זה, אף אחד לא רוצה מתים ולא מתים, רוצים לעשות סדר בתוך העניין הזה. ויש המון אלמנטים של נושאים מסוימים, של אוניברסיטאות, ולכן אני מבקש גם מהסטודנטים, שהם באמת ליבת העסק בתוך העסק הזה, חייבים לשים לשפה שלנו, יש לה משמעות מאוד חשובה. כי אנחנו לא פה ביריבות, ולא פה הם מנסים לראות בצורה באמת בהירה, בתוך חוסר הבהירות. וכך גם אתם צריכים לנהוג, כי זה אחריותו של מנהיג, גם כי אתה מנהיג צעיר. לכן אני חולק, ואני אומר לך את זה, לא בשביל לנגח, אלא באמת בחיבה. צריך, המילים האלה צריכים לשים להם רסן, כי אי אפשר להציס במילים, אף אחד לא רוצה מתים באוניברסיטאות. ממש זה משפט, אז אני מבקש לך שתיקח את המשפט בחזרה.